Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. ואני מתכבדת להזמין. אני מתכבדת להזמין את הבנות הנחמדות והרציניות מאוד לגבי הריקוד שלהם. בבקשה. Perbukit. Linaw ang liwanag kasi dun sa ano. Ang kalibukan. Diyos lang. Style dito nila para... Muslim. Hindi ah? Muslim? Muslim. Ang liwanag kasi nung spot na. Grabe. Ah, Muslim Pilipinin Muslim? Hindi, Muslim yung magagalang gano'n. Ay, hindi yun. Muslim nga, ibanag. Thank you.
תעלה נא עוד פעם לבמה, מגיעות לכם מחיאות כפיים, אתם מוזמנים, מוזמנות לעלות עוד פעם לבמה, מגיעות לכם מחיאות כפיים, מחיאות כפיים סוערות. מחיאות כפיים, באמת, מכל הלב. תודה רבה, מאוד תודה רבה. שתדעו לכם שאפילו לנו זו הייתה הפתעה, הפתעה, הם הכינו הכל בעצמן. בלילות, בלילות, הם הכינו הכל בעצמן. ובאמת, זו הפעם הראשונה שאפילו אנחנו רואים את זה. באמת מגיע להם מחיאות כפיים, ואנחנו חוזרים מהטיול שלנו בחזרה לארצנו הקטנטונת, בחזרה לבית שלנו, ובחזרה לקבוצת תיאטרון, סדנת התיאטרון, בהנחייתה של הילה גונן, חברי קבוצת... Oh.